שעוון הקדושה שאדם פוגם בגוף שלו בעולמות העליונים חמור מאוד מאוד מאוד, עד כדי החמור ביותר שיש ביכולת של האדם, בשר ודם פה בעולם הזה, על ידי פגם לפגום בעולמות העליונים. רוע פגם שנעשה בעוון הזה, מאיפה הוא מתחיל? מתחיל מהעיניים. אם אדם לא שומר על העיניים שלו והעיניים שלו משוטטות בכל מקום, הוא כבר פוגם בנשמה שלו. עוד לפני שהמחשבה גורמת לכלי המעשה, אלא עצם הפגם בעיניים, זה כמו מסמא את העיניים שלו ולא יכול אחר כך להסתכל בדברים של קדושה. המוח שלו לא מסוגל להבין תורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח בימים האלה של ימי השובבים לתקן את הנושא הזה של הקדושה. ויש יכולת לתקן. אם אנחנו יכולים לקלקל, אנחנו יכולים גם כן לתקן. אבל התחלת התיקון איפה היא? לשמור על הקדושה, לשמור על העיניים. חז"ל אומרים, סומה חשוב כמת. למה כמת? כי כל החיות שלך נמצא בעיניים שלך. אנחנו מסתכלים על העיניים, זה החיות שלנו. אם העיניים זה החיות שלנו, אז אתה מסתכל ואתה משתמש במתנה הזאת, בכוח החיים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, להשתמש ולהסתכל במראות אסורים, השם ירחם. ברוך השם, יש לנו את הארגון הזה בחגבי הסלע, שמרים לתודעה של הציבור את הנושא של הקדושה. מביא לנו מה שבעולם המתירני, החופשי, נראה להם. אז מה, אני מסתכל פה ואני מסתכל פה, אין לזה שום רושם, אין לזה שום משמעות. מה זה עושה? זה עושה. נדע שזה עושה, המראה של העיניים, זה עיקר העבודה. כשאדם ניגש לעניין של התשובה, מה אתה צריך לעשות בהתחלה? תשמור על העיניים, תסגור את העיניים, תשמור את כוח החיים. שבאדם שומר את כוח החיים שלו, הוא למעשה נותן בעצמו תעצומות נפש. הקדוש ברוך הוא פותח לו ראייה שאין ראייה גשמית כזאת. יכול לראות מסוף העולם ועד סופו. האור הגנוז לצדיקים לא תלוי בכוח הראייה של העיניים הרגילה. אלא אם אתה סוגר את העיניים הרגילות, אתה פותח לך ראייה רוחנית עמוקה, הבנה בתורה, שפע גדול. אין לך שפע יותר גדול שיכול לרדת לאדם ששומר קדושה. בבריאות, בפרנסה, בחינוך ילדים. הכל, אתה רוצה משהו? תשמור על העיניים. תשמור על העיניים, תשמור על הקדושה, תקבל הכל. השם יעזרנו על דבר קירות שמו, לחזק את עניין הקדושה. זה מה שיביא לנו את המשיח, זה מה שיביא לנו את הגאולה, זה יפתור לנו את הצרות. אתה מחפש משיח? זה המשיח. קודם כל תתחיל בזה. ובעזרת השם, בזכות זה גם נזכה בעזרת השם לבניין, בית קודשנו ותפארתנו. אמן, כן יהיה רצון. בשיח סוד, שרפי קודש, שבח מחיי עולמו. טבילה בתוך ניגון ערב ומתוק, מחיי נשמות. כל עד נאמן בנפשו מתאווה לקדש את שמו. מלוא כל הארץ כבודו, ברוך כבוד השם, כבוד השם ממקומו.